ערב טוב, ערב טוב לכולם. אנחנו כאן בוועד גלי ישראל 106.5 FM, 94 FM ו-89.3 FM כאן בגבעת זאב, ברדיו המקסים הזה שקוראים לו וועד גלי ישראל. איתנו היום מיכאל אנקרמן, גם אלחן רוקח היה פה אבל הוא נעלם, אבל אנחנו נגיד לו גם תודה. שכוח לכם על העזרה שלכם בלפיץ תורה. כאן אבי ברמן איתכם באולפן בתוכנית אקטואליה יהודית לערב שבת פרשת חיי שרה תשפ"ה, שבת חברון, שבת של אבא ואמא. אנחנו נהיה פה עם מורנו ורבנו רב שמואל אליהו רב הראש לעיר צפת בעוד תוכנית של אקטואליה יהודית גם בשבוע הזה. ובואו נתחיל עם זה שאנחנו ערב טוב למורנו ורבנו. שלום הרב. שלום שלום. מה שלום כבוד הרב? ברוך השם, עם ישראל חי. האמת היא, אתה רושם את זה בשיא ההתלהבות כמו שצריך להיות. תן הרבה עוד צ'אנס. אני אגיד לך פשוט, הבן של ראש הישיבה בצפת. כן, פצוע. הרב ברונר פצוע. הוא לא היחידי. כן, הבן של הרב משה טרגן, נועם, גם ישיבת הגוש. כן. יש הרבה מאוד פצועים, הרבה מאוד פצועים. כן. ועוד לוויה היום. אבל אתה יודע, אתה רואה את הגבורה של הילדים האלה? אמר לי הרב ברונר, דיברתי איתו הבוקר. אז הוא אמר לי, שהבן שלהם אמר להם, בוא נעשה הסכם. מה, לפני הפציעה? אני לא אדאג לכם, אתם תדאגו לו. את תדאגו לי. מתי הוא אמר זה? לפני שהוא נפצע או אחרי? אחרי. מה, שהוא בבית חולים? שהוא בבית חולים, שהוא התעורר. פציעה קשה. הוא אומר להם, אני לא אדאג לכם, אתם תדאגו לי. הוא אומר, הוא איפה אפשר? אתה רואה את הבן ככה מחובר לצינורות, לא עלינו בדעתנו, ויש לו אנכים שנלחמים. כן, ביקשו שנרבה תפילה. הבן של הרב טרגן זה נועם אברהם בן עטרה שלומית. יש עוד שני גולנצ'יקים שנפצעו שם, יובל בן אסתר יפה ואיתן אשר בן דבורה. אפשר להוסיף אותם לתפילות. רב יודע את השם של הבן של ראש הישיבה בצפת? אני שכחתי אותו. אני יודע שהוא בן עטרה שלומית. אני אגיד לכם אותו. מצוין. ואם כבר מזכירים שמות, אז יש להזכיר גם את השם של אהרון בן הינדה אסתר גיטל. גם הוא לצערנו צריך תפילה. הוא לא נפצע מאש מחבלים, הוא נפצע מאש כוחותינו, לא אש ממש. זאת אחד האנשים שנמצא במילואים מתחילת המלחמה, ועכשיו הכנס אותו לכלא. למה שהוא יפיר מסמך לראש הממשלה. עכשיו הכניסו אותו או לפני חודש? עכשיו, לפני כמה חודש, לפני כמה שבועות. כן. אחד מהצדיקים הגמורים האלה, כמו פלשטיין, שזה אסור לגורל את שמו, אבל אמרתי רק את השם של אמא שלו, שצדיק יסוד עולם, ממש צדיק יסוד עולם, שדואג למדינה, הוא רוצה את זה, והוא גם עליהם צריך להתפלל. לצערנו, גם אלה שנפצעים מאש אויב, וגם אלה שנפצעים מאש כוחותינו. והרב אומר, זה לאו דווקא אש. לאו דווקא אש, כן. לכואב הלב, לומר אותם בנשימה אחת, אבל הוא חייל, והוא חייל. הוא מוסר נפש, והוא מוסר נפש. הזוי, הזוי כל הפרשייה הזאת הרב. לא יודעים את כל הפרטים ולא זה, אבל נשמע, לא יודע, נשמע לי הזוי לגמרי הרב. זה יותר מהזוי. דיברתי עם מה שמותר לדבר עם משפחות, אני אומר לך, זה פשוט, זה אותם אנשים, אותם אנשים שאחראים על הפשלה בשמחת תורה, אותם אנשים שמנעו מהמידע להגיע 7 באוקטובר במקומות, כן, שמחת תורה, אותם אנשים שמנעו מהמידע להגיע, הם אלה שרודפים עכשיו את האנשים שדואגים להעביר את המידע.
למקומות, למי שמקבל את ההחלטות, לראש הממשלה. איך ייתכן שהם מסמכים כל כך משמעותיים לא מעבירים לראש הממשלה? כשאדם עושה את תפקידו, מגיע לו על זה צלש. אין ספק שהיסטורית הפלשטיין וכל החבורה האחרת שישב במעצר, היסטורית הם מקבלו צלש. כמו שהיה אחד, כתוב, קראו לו סימן טוב. ביום כיפור. ביום כיפור הוא העביר את המידע המפקדים שלו שהצבא המצרי מתחילים מלחמה והסידרו אותו. והמפקדים לא הקשיבו לו. לא הקשיבו לו. ואז עשו בצבא נועל סימן טוב שאומר שכל חייל שיש לו מידע קריטי והמפקדים חוסמים אותו כמו שחסמו את התצפתניות, כן? אותה חבורה מופקרת. כן? כשהם חסמו את התצפתניות לא נעביר את המידע. מידע שהיה יכול, מה זה יכול? היה מציל חיים. היה מציל חטופים, היה מציל נסות, היה מציל ילדים בתנורים, היה מציל... ממש הצלה. כן? הם חסמו אותם, פשוט חסמו. אז אם האנשים היו מעבירים את המידע הלאה, היה יכול... אנשים יכולים לנצל, היה... היו פחות חטופים, היו פחות נאנסות, פחות... אתם תינוקות נשרפים, פחות הרוגים. אבל זה פשוט לא יאומן. ואנשים האלה עדיין יושבים ומכהנים, והרמטכ"ל לא מפטר אותם, וגם לא מפטר את עצמו, לא יודע למה, למה לא מפטר את עצמו. הוא וראש השב"כ, זה פשוט לא יאומן הדבר הזה. אבל לפני השידור אמרת לי לא לדבר על זה, רבי. אמרתי שעם ישראל, ברוך השם, כל כך מרומם, כל כך חזק, כל כך גיבור, כל כך זה, ואסור להחליש. עכשיו, מה זה לא לדבר על זה? כאילו בסוף, עם ישראל צריך לדעת שזה קורה, מכיוון שאם מישהו מקבל תנאים לא הולמים, ואנשים נעצרים סתם וכדומה, צריך להציף את זה ולדבר על זה. מצד שני, אני אומר, תשמע, יש כל כך הרבה תוכניות שמציפות את זה. למה דווקא באקטואליה יהודית, שאנחנו משתדלים תמיד לרומם את עם ישראל, ולהעלות את עם ישראל, ולקדם את עם ישראל, ולהראות את כל הטוב שקורה בארץ ישראל. אני מרגיש כאילו יש מספיק ערוצים ומספיק מקומות שמדברים על מספיק תוכניות שמדברות על זה, כולל כאן ברדיו גלי ישראל, שמדברים על על הקשר הנורא הזה. ולא יודע, אני מרגיש כאילו עם ישראל מצפה מהתוכנית שלנו לקצת יותר. נכון. לא? אני אגיד לך, אז נפוך אותי לדבר טוב. אני אגיד לך, אני אגיד לך, יש לנו חיילים כאלה צדיקים, שלמרות כל התקלות האלה, הם ממשיכים להתנדב 100 ימים, 200 ימים, 300 ימים, 400, למרות כל הפשלות, והם יודעים, יודעים שמי אחראי לזה. ויודעים איך הם מתנהלים, אף על פי כן. כי הם מבינים שעם ישראל, ארץ ישראל, תורת ישראל וריבונו של עולם, הם גדולים באין ספור יותר מאשר אותו קצין, שכחתי את האות, שמתנהג בצורה לא בסדר. והם מבינים שיש פה את הגורל של עם ישראל. והם מבינים שהלחימה שלהם, וזה שהם נותנים, שאנשים נותנות לבעלים ללכת להילחם, וזה שאימהות נותנות לילדים ללכת להילחם, זה, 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 זה מה שמציל את עם ישראל. לגמרי. נכון? לגמרי. לגמרי. הרב רש ניסו לברני סנדרס, היהודי, בסנאט, ניסה להעביר אמברגו על מדינת ישראל. הרב ראה את זה? כן. זה לא יאומן. יהודי מנסה למנוע, אתה אומר, תקשיב, אתה הזוי. הזוי. 18 הצביעו איתו בסנאט, ברוך השם 79 הצביעו נגדו, שזה רפובליקני ודמוקרטים. זה פשוט, אתה לא מאמין שזה קורה. אתה יודע שגם בקום המדינה, היו יהודים שפנו לנשיא ארצות הברית, לארי טרומן, ואמרו לו, אל תעביר כסף, תרומות, למדינת ישראל, כי בתרומות האלה משתמשים להילחם בערבים. מגנס היה אחד, פרופסור מגנס, הוא וחבריו מברית שלום, פנו
הנשיא האמריקאי, והוא אמר לעצמו, מי זה הטיפשים האלה בישראל? מי זה הטיפשים האלה? מה הם רוצים שזה? הם לא מבינים, פשוט פרופסורים ש... השכן נלקח מהם. עיניים להם ולא יראו. לא היום, אתה מדבר על היום שישראל היא חזקה. כן, כן, כן. ותשח, שלא היה נשק. מה זה ישראל? אנשים בצפת נלחמו עם אבנים. עם האיברים מקדח מעמדה לעמדה. כן. אבל יהודי ארצות הברית עושים כסף מיועד לעם ישראל, מיועד להגן על האחים שלהם. מבינים, יהודים רפורמים וקונסרבטיבים ואורתודוקסים, כולם כאיש אחד, מסיפים למען האחים שלהם, ופרופסורים באוניברסיטה העברית בירושלים, ברית שלום, לא יומן, פונים לנשיא והוא אומר להם, אתם פשוט רק את המכתב של נפח. אז למה שנתפלא עכשיו? ועוד שג'יי סטריט עוזרים לזה, עוזרים לברני סנדרס להשיג עוד קולות. כביכול למען מדינת ישראל, זה הזוי. זה פשוט הזוי. מצד שני, הרב, מה? נו, מצד שני, כן. הכי חשוב, קיבלתי השבוע נתונים של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. בסדר? כן. שכמעט שליש מאוכלוסיית מדינת ישראל הם ילדים. זאת אומרת שאנחנו מדינה מלאת חיים, מלאה אהבת חיים, מלאה שמחת חיים, וכל הזעל שמנסים לשפוך על משפחות מרובות ילדים, הוא לא תופס. זה שפעם קראו להם משפחות ברוכות ילדים, בן גוריון ניסה לעודד אותם. בטח. בא של עמית אלוני ועוד כל מיני אנשים, אמרו, מה פתאום? זה לא בריא, זה סימן של פרימיטיביות, משפחות עם הרבה ילדים. צריכים משפחות עם כלב וילד. וילד וכלב, לא יודע מה הסדר. הנה, יש מדינות באירופה כאלה, יש באסיה כאלה. עם שני כלבים. איפה העתיד שלהם, הרב? אין להם עתיד. גם את הרבה אני חושב שאין להם. כי מי שאין לו ילדים ויש לו רק כלבים, אז הוא מריר ומתוסכל. מריר ומתוסכל, וכל היום יורה רעל. על החרדים האלה, שיש להם ילדים, לא עובדים, לא מתגייסים, ואוכלי מוות, שהם מתנחלים. שהם, ככה וכך, כל היום הוא רק יורה רעל ומורמר. אני רואה את העיניים של, האמת היא, היום זה פחות, יש לי, ברוך השם, הילדים גדלו, כבר אין לי ילדים קטנים בבית. אבל שהיו נכנסים אליי אנשים יהודים, אבל שאינם שמרו תורה ומצוות, שבאים ממשפחות של ילד אחד, אולי שניים, הם נכנסים אלינו הבית, הורים, חמישה, שישה, שבעה, בלי עין הרע, ילדים, רצים בבית, משתוללים, אתה פתאום רואה את העיניים שלהם. אתה יודע, הם פתוחים שהם נכנסו לגן. והם, מה, איך, ואז הם יושבים, והם רואים מה קורה, רואים את הילדים, ורואים הם משחקים אחד עם השני, ורואים אותם עוזרים לאמא ואבא, והם רואים אותם יושבים עושים שיעורי בית, ופתאום, וואו, וואו, איזה מדהים. ישבתי בשבוע שעבר רב עם תלמיד שלי, תלמיד שברוך השם זכינו להחזיר אותו בתשובה. הוא ילד יחיד, בן יחיד, ויש לו, הוא התחתן ברוך השם, גר בלוס אנג'לס, יש לו ילד אחד בן 3 או 4, ונולדה לו לפני שנה רביעייה רב. אני עומד אצלו בבית, והוא מתחיל להגיד לי, הוא אומר, תקשיב אבי, מה אני עושה? שהם מושכים אחד לשני בסערות. מה אני עושה? מה זאת אומרת? אתה מסביר לו שלא ככה עושים. הוא עושה, תקשיב אבי, גדלתי בבית, אני הייתי יחיד, אף אחד לא משך לי בסערות. אמרתי לו, תקשיב, בוא, שבתי איתו על הספה, התחלתי להסביר לו איך מנהלים בית והרבה ילדים, ברוך השם. אתה יודע, ההורים שלו הסתכלו עליו,
ואבא שלו אמר לי שהוא היה צריך לקנות לו אופניים באלפי דולרים רבים כדי לשכנע אותו להגיע לבית כנסת הרפורמי לבר מצווה שלו, כי הוא כל כך לא רצה קשר ליהדות. היום אתה רואה יהודי, זקן ארוך, שומר תורה ומצוות, בית כשר למהדרין, משהו מדהים. אלו יופק. עם ישראל חי. בדיוק. בדיוק. אבל אני חייב להגיד, חזרתי עכשיו משבוע בלוס אנג'לס, טורונטו וניו יורק. הרב, אין בית כנסת, והתפללתי אצל חסידים, והתפללתי אצל הליטווקים, והתפללתי אצל המודרן אורתודוקס, דתי לאומי. אין בית כנסת שלא עוצר את התפילה באמצע התפילה. לא פרק תהילים בסוף. באמצע התפילה, לפני עלינו שבח, לפני פתיחת ההיכל, לפני אבינו מלכנו, או פרקי תהילים, או תפילה לחיילי צה"ל, או תפילה לשלום המדינה. אתה אומר, תקשיב, אני כל כך רציתי להסריט את זה, ופשוט להראות לאחים שלנו פה במדינת ישראל עד כמה האחים והאחיות שלהם בחוץ לארץ מתפללים עליהם, דואגים להם ונמצאים איתם. זה, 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 זה לא יאומן. זה פשוט לא יאומן. בכל פינה שבו אתה הולך, בכניסה לכל בית כנסת, יש לך את התמונות של כל השבועים והנהדרים שלא נמצאים איתנו עדיין. אתה רואה את התפילה לשלום המדינה. אתה רואה את התמונות כל שבוע שלצערנו נהרגים חיילים, שמים תמונות שלהם ואת השמות שלהם, להתפלל לילוי נשמת, זה אחיו, זה נמצא בכל מקום, בכל מקום. אתה אומר, תשמע, כאילו, הם רחוקים מפה, 6,000, 10,000 מייל מפה. אבל הלב שנמצא פה. דבר בקריאות שכולנו נבין. לניו יורק זה סוד 10,000 קילומטר, אב. ישבתי מספיק רחוק. מספיק. ישבתי השבוע במשפחת דיקשטיין באלי. כן. דיברתי עם האלמנה. האמת היא שלפני שהגעתי לך למשפחה, הייתי את התמונה שלו, של עברי דיקשטיין. כן. התמונה, רק התמונה שלו, להסתכל עליה בעיתון, אתה מקדל מזה כוחות. זה לא יומן. פשוט זה עוצמה שאין כדוגמתה. אתה רואה אנשים עם עוצמה. ממש לגמרי. היום היה הזכרה לאבירם חריב, הרב אבירם חריב. מדולב. עוצמות של משפחה. קושי, אין ספק. אז ראיתי את האמנה, מה ש... מה אתה עושה? מה אני אעשה עכשיו? ממש. אז אני אומר לך שתדעי, סיפרתי לה על מה שסיפרת עכשיו, לא ידעתי שתספר לי את זה עכשיו, אבל הכרתי את זה, אמרתי, תדעי לך, את אולי, לא אולי, את בשיא כאבך, אבל תדעי לך שמהגבורה שלך, מהגבורה של בעלך, עם ישראל חי. ולא רק עם ישראל פה, אלא עם ישראל בכל מיני מקומות. רואים את התמונה שלו. לגמרי. זו תמונה של החברים שלו. רואים את הגבורה שלהם. רואים את ה... כל אחד יודע לספור למעלה מ-400 ימים. כל אחד מבין, כל אחד רואה את ה... רואה שאת צעירה, רואה שרק עכשיו התחתנת. מבין מה הקרבה שלך, של ההורים שלו, של ההורים שלך. ועם ישראל מתהפך, משתנה. הוא לא אותו עם. לא אותו עם. בדיוק עכשיו, אחרי התפילה, פגשתי חיילים, אמרו לי הרב, אנחנו עכשיו חוזרים הביתה אחרי 3 חודשים. נשמע את 3 חודשים, מה זה? סך הכל 100 ימים, מה זה? אני אומר להם, אתם לא חוזרים לאותו מקום. אמרו לי, מה אתם מתכוון? אמרתי לו, לא חוזרים משגרה. אתם עכשיו חוזרים לא לשגרה. אמרו לי מה? אתה כתוב, אבא אומר שמי שנלחם, נכון? שזה הביטוי של הרמב״ם, מי שנלחם בכל ליבו. כולם מזכירים את הרמב״ם הזה בהלכות מלכים. נכון? אז מובטח לו כל הסיפור שם. אמרתי להם, אתם מגיעים הביתה,
כרמב״ם בשמיים אומר בנו של עולם, אני פסקתי הלכה, נכון? זוכה לא לבניו, כך רמב״ם כותב. אז מה, מה מי שפוסקים בעולם הזה צריך לקיים בעולם הבא? אז תקיים את הדברים, אתם אומרים, זה רמב״ם פוסק הלכות, זוכה לא לבניו עד עולם. ויבוא הרמב״ם, יגיד, אני פשוט סיזה מעצלים בדעתי, כל הפוסקים, כל המפרשים של הרמב״ם יוצאים מתוך הנחה שהרמב״ם לא כתב שום דבר מדעתו. שום דבר מדעתו. שמעתי פעם הרב לבנצור אומר שאם הרמב״ם היה כותב ספרים מדעתו, לא היה יד החזקה, אלא היה קוף לדלת חזקות. הרמב״ם כתב, וכותב את זה לפי דברי הנביאים. אז אתם חוזרים הביתה עם פסק הלכה, שזוכה לו ולבניו עד עולם. זהו. אמן. שהם יראו את זה בחוש. יראו את זה בחוש, ודאי. בעזרת השם. בעזרת השם, מה מסל צריך את זה? ברוך השם, הנה, היום בדנו עוד חייל. גורקיאתי, בן 20 מניר בנים. הרב, אנחנו רק שומעים כל הזמן את ה-Yes-Kem, לא Yes-Kem. אנחנו מקליטים את התוכנית הזאת קצת מוקדם, אז אנחנו כל יום לא יודעים מה יהיה ומה זה, אבל כאילו יש לך ערוצים שמנסים לדחוף כל הזמן להסכם, ואתה שומע את החיילים בשטח, ואל תיתנו לנו להרגיש שאנחנו נלחמנו סתם. אהב שומע את זה גם? צריך לומר משהו. יש מלחמה שהיא מלחמה אנחנו חיים בדור שצריך לומר את זה, אני אומר, לומר את זה בגלוי. דור שבו רוח דוד המלך חוזרת. אמר את זה ראש הממשלה בשם חייל שנהרג בפיגוע ביפו, לא יהודי. הוא אמר, בכל דור הקדוש ברוך הוא מקים גוליית כדי להצמיח את הדוד שבתוכנו. וגוי אומר, חייל גוי, ששני ההורים שלו באו מיוון, עובדים בבתי חולים בישראל למען עם ישראל. חסידי אומות העולם. אז את המשפט הזה הוא אמר, וזה נכון. כמה גוליית הזה. והגוליית הזה מצליח להצמיח את דוד שבתוך כל אחד ואחד מאיתנו. וזה באמת הצמח תמיד עבדך מעדת הצמיח. זה צמח דוד. המציאות שיצומח בתוכנו, הכוח של דוד המלך. זה דבר פלאי. דבר פלאי. אנחנו רואים את זה. אנחנו רואים את הכוח הזה צומח, גם בגבורה, גם בהחצות, גם במסירות, ובמיוחד באמירה, ארדוף אויבי ואשיגי ולא אשוב עד כלותם. האמירה הזאת היא האמירה הכי חזקה, שאתה שומע מחיילים, אתה רואה את הכתובה בכל מקום, אתה מרגיש אותך, אתה מרגיש שדוד נמצא בתוכם. זה התחושה. ממש נמצא בתוכם. זו עוצמה מיוחדת. לא רק זה, לשמוע על כולם, על דינו העצמי. סיפר האבא של עזרי דיקשטיין, על הבן שלו, כמה שהוא היה לוחם אז, וכמה מסירות, וכמה הקרבה למען החיילים, וכמה עדינות הייתה בו. כמה רגישות הייתה בו. לא חיה טרף חלילה, אלא מסירות נפש שאין כדוגמתה. ומאנשים האלה אנחנו נלחמים. אלה החיילים, אלה הלוחמים. אבל זאת הרוח. רוח עוצמתית מאוד. לכן אני לא בפחד. אני בביטחון שהקדוש ברוך הוא יצמיח מתוכנו צמח דוד. ישמח, ומה שמח? זה כבר קיים. אתה כבר רואה את זה. רואים ומרגישים הרב. רואים ומרגישים. אבל עם ישראל יוצא יותר. אז לכן, כל הקולות האלה שמדברים עכשיו על איך אמרה פעם איזה כתבת לפני כמה חודשים, כבר נכשלנו, צריך להודות שנכשלנו, והפסדנו במלחמה,
בוא נחזור לגבול, וזה, וכאילו מילים כאלה של תבוסתנות. צריך לומר לה, גברתי, את חייבת לחזור לרוח דוד. את חייבת שתיכנס בך רוח דוד המלך. כנראה שזה לא קרה, לכן הדיבור הופך לדיבורים של תבוסתנות. זה מה שאתה שומע היום, רבי. כל הדיבורים האלה שאתה שומע היום בכל מיני ערוצים. הם דיבורים של חולשה. שוב, אני חוזר רגע לסיפור של הבית של עברי דיקשטיין. האבא הוא קצין בכיר. ובא לבקר אותו, הרבה קצינים בכירים אחרים. חלק מהדיבורים הרעותים יותר בשל השמאל. והאימא שיושבת שם על הרצפה, דיברה דיבורים של אמונה. פרסם עכשיו הסיפור של שהיא אומרת יאיר גולן את הדברים הכי ברורים והכי אמיתיים שיש. מחזקת אותו בשפה שלה, כן? כן. זה פשוט, פשוט אתה אומר, זה אין ברירה אחרת. אין ברירה אחרת. זה עוצמה, הרוח של דוד, היא צריכה לנצח. אגב, הבת שלי, רחל, היא כתבה עצה. אולי ננסה לשווק את העצה שלה. נו, מה העצה, רב? עברי שלח לי לאשתו שוקולד ופרחים לפני שהוא נהרג. הם הגיעו אחרי שהוא נהרג. אז הציע הבת שלי לכל החיילים, אולי בכלל לכל האבות, כן? לכל הבעלים, ולוודא לכל החיילים, לשלוח בשמם לאנשים, לשלוח לאנשים של חיילים שוקולד ופרחים. מגיע להם. זכותו. אולי נמליץ את זה לכל הבעלים ולא רק למילואים ניקים? לכל הבעלים. אתה מסליגה. כן, בוודאי. אני בטוח שחברות הפרחים וחברות השוקולד יעריצו את זה, אבל גם אנשים יעריצו את זה. וגם הקדוש ברוך הוא מעריך את זה. יש את הסיפור על מרדכי אליהו. הרב אבא זצ"ל ששלח אנשים לקנות מה זה, בושם לרבנית לפני שהוא היה חולה בבית חולים? כשהוא היה בתוך בטיפול נמרץ. עכשיו בטיפול נמרץ שלח את הבן שלו ללכת לקנות בושם לרבנית כי הגיע רגל. אז לשלוח פרחים ושוקולד לנשותינו זה לא רעיון רב. כן, אפשר גם לשלוח לנו מכתבים, אפשר לשלוח לכתוב לשלוח הרבה. גם כן, אני קראתי את הסרטון של הסרטים של הסוף עכשיו על הדס לוינשטרן. כן, רגע של חוכמה. כן. אז יש שם... מי שלא ראה, כנסו ליוטיוב, רגע של חוכמה, סרטונים של הדס לוינשטרן, וואו. מרומם ביותר. אז היא אומרת שם משהו, כל יום היה כותב לה מכתב, אבל כאילו המחשב התחתנו. כן. כל יום, לחדש את האהבה הזאת. הם היו הולכים לישון ומודים אחד לשני שהם התחתנו אחד עם השני. תודה לך שהתחתנת איתי. כך היא אמרה. לתת הרגשה של חידוש כל יום אוהב. זה הדינאי עצמי. זה מה? כתוב על דוד המלך. נו. שכל עם ישראל היה אוהב את דוד המלך. הוא הכניס בעם ישראל רוח של אהבה. וכל ישראל אוהב את דוד, כך כתוב. לא רצו לרוב אחיו. כן. זה משהו פנימי שהיה לו. היכולת אותי לעורר אהבה. כי זה באמת הכוח של הכוח של עם ישראל. אבל זה צריך גם להגיד את האמת. דוד המלך הלך, לחם למען עם ישראל, מלך על עם ישראל, ברוך השם העמיד שופטים בירושלים, הכל, כאילו, ברוך השם הייתה ממלכה טובה. ועם ישראל ראה את המסירות נפש של המלך שלהם. כן,
ולמרות ש... בימיו בסוף אנשים רצו להקריב בכל מיני מקומו, לא, רק בירושלים. כן. היו, היו כאילו מטלות קשות יותר על העם, אבל העם ישראל אהב אותו. הנה הפסוק הזה, כל ישראל ויהודה אוהב את דוד. למה? כי הוא יוצא ובא לפניהם. אני אזכיר ש... מה? יוצא ובא הכוונה נלחם בשבילהם. כן. הוא היה שר האלף. כאילו, שר האלף, כמו שאתה אומר, אלוף פיקוד, משהו כזה, מחט, הוא גדונר. מדהים. כל עם ישראל אהב אותו בגלל זה. כשהוא נלחם למעלה עם ישראל. עם ישראל אוהב את הבנים שלנו שנלחמים למען עם ישראל עכשיו. הייתי לפני כמה שבועות בחברון הרב, נסחטנו איזשהו סרטון קצר בשביל שבת חיי שרה, ועלין לטל רומד, עברנו ממש איפה דוד המלך היה שבע שנים. שבת חיי שרה, שבת הרב. אנחנו באיזו שם שבת נהיה בחברון. יחד עם רבות רחבת ישראל, שאוהבים את המקום הזה. ותמיד כשאני מגיע לשם בשבת חיי שרה, יש סיפור שמזכירים לי תמיד. נו. מה הסיפור? בעת זית. זה סיפור. יש כמה סיפור שמזכירים תמיד. עץ זית. זה סיפור של... בין כמה עץ הזה? כן. את הסיפור שמזכירים תמיד על מה שהרב אמר לג'אברי. יש בנים ויש עבדים. אנחנו בני ה... גבירה, ואתם בני השבחה. נו, שהרב יזכיר את הסיפור, חשוב עכשיו, דווקא השנה. כולם מכירים את הסיפור. לא כולם מכירים, אהב. אבל יש חצי שמכירים את הסיפור. בסדר, אז החצי ילכו עכשיו, החצי הזמינו עכשיו את הפרחים ואת השוקולד לנשותיהם, אז שהרב יספר את הסיפור. טוב, זה סיפור שאני שמעתי אותו מקצין שהיה נוכח. אחר כך שאלתי את אבא שלי מודי, כן, הסיפור נכון. מה שהקצין סיפר לי, שהוא אומר, אני הייתי במערת המכפלה בששת הימים, כשנכנסו, ואבא זכה נכנס שם, לטפל שם בכל סידורי התפילה. והיה שם רבין וכל מיני קצינים, ובאו למערת המכפלה אחרי אלפי שנים שלא נתנו ליהודים פשוט לדרוך שם. מגירה שבית. כן, היו אומרים להם ניג'ס, לטמא, אתה לא יכול להיכנס. קיצור, אומר, אומר לי הקצין הזה, היינו שם, ויש שם משטיחים, פרוסים וכו', כמו של המוסלמים, וחיילים, אחרי כמה ימי לחימה, חלק ישנו, חלק אכלו על השטיחים. אני חושב שקדושה כזאת השטיחים לא ספגו מיום שיצרו אותם. אבל מי שלא הרגיש בקדושה הזאת היה השייח ג'אברי, השייח של המערה. והוא יוצא ומתחיל לקלל ולומר, מה אתם מטמאים פה את המערה? אנחנו נכנסים למערה, נוטלים ידיים, חוחצים ידיים כמה פעמים, עד שאנחנו נכנסים, ואתם ככה בלי שום כבוד למערה, התחיל לקטרג על עם ישראל. הוא אומר לקצין הזה, לא היה אף אחד שענה לו תשובה. כי באמת, אנשים אוכלים, שותים, זה לא במקום תפילה. והיחידי שענה לו זה היה הרב. אמר לו בערבית, תקשיב, השייח. אם אבא היה לו בן, והבן עזב אותו. במשך שנים הוא לא היה בבית. ואבא דואג לו, ואמא דואגת לו. וכל לילה הם שואלים איפה הבן, מה קורה, איפה הוא יושן, מה הוא אוכל, מי מטפל בו. ואחרי שנים ארוכות, הבן מגיע הביתה. חוצה קרועה, כנסיים קרועות, נעליים מרופטות. נכנס למלך. מחבקים אותו באהבה, בחיבה. אבל אם יבוא המלצר, עם חולצה קרועה, נעליים קרועות, מגש מלוכלך, יגרשו אותו בראשת פנים. אנחנו בני האימא, אנחנו בני בית.
חזרנו הביתה. נגיד, כמו בבית, אוכלים, שותים, יושנים. אתם בני השבחה. אבן אל-פתמה. אתם בני השבחה. אז אתם מתנהגים כמו בני השבחה. הקטין הזה, כשהרב אמר לשייך, אתם בני השבחה, השייך התפוצץ. התפוצץ, כאילו זה נכון. הם בני הגר, הם בני השבחה. אז הם צריכים להתנהג כמו בני השבחה. פרשה שלנו, הרב. פרשות שלנו. זה שלנו. שבוע שעבר, השבוע. כן. אז הוא אומר, יש שם השייך הזה ברוב הצבים, עזב את המקום ונכנס לחדר שלו בכעס, אמרו לו לרב, אנשים, היי, הרב, מה עשית? צריך בו קיום, צריך זה. למה אמרת לו? קונספציה. קונספציה. הוא צריך בו קיום, למה? אתה מדבר עליו, הוא אמר, מה עשו? אמרת לו את האמת, הוא צריך לשמוע את האמת. לא, צריך לדבר אליהם אחרת. הוא אומר להם, אתם גדלתם איתם? גדלתי איתם מגיל אפס, אני יודע איך מדברים אליהם. אתה היית פעם ערבי. אתה לא מכיר אותם. היה ויכוח. הוא אומר, תוך כדי ויכוח, השייך יוצא מהחדר שלו, וכופף כמו סימן שאלה, ניגש לרב, יסידי, יחכה, מחילה, שליחה, כפרה וזה. אמר הרב לאנשים, אתם רואים? הוא הבין. אתם לא הבנתם, הוא הבין. זאת השפה שמדברים. זה הסיפור, אבל יש עוד הרבה סיפורים. יש הרבה סיפורים על המערה. סיפורים על... הרב היה מגיע הרבה למערה. אחד הסיפורים שתמיד מספרים לי כל שנה, תמיד שאני מגיע שם לוותיקין, אין שם מקום לשבת. הכל שם מפוצץ, עד אפס מקום. ברוך השם. אין כיסאות, אין מקום. היה פעם שנה אחת מהשני כמעט נחנקו מרוב שלא היה מקום. לא עוד לבדך המיין השני, שזה המיין הגדול והרשמי. על ותיקים. על וישכם גם בבוקר, שצריך לקום ב-5 בבוקר להגיע אליו. מלא מלא מלא. לא מדבר, יש גם עניינים שלך, יש לך בעד, עניינים יותר מאוחרים. ברוך השם. מדברים לי תלך שלפני שנים, כשאנחנו באנו למערה, היינו מחפשים עשירי למניין. והרב היה אומר לו, עוד יבוא יום. תחפשו כיסאות. עובדה. עובדה. אומרים לזה מתקיים. עובדה, עובדה. ברוך השם. קיצור, זה רב יהיה שם אלפים רבים בעזרת השם. בעזרת השם יתברך. וכל פעם שאני נגיע לשם, כל שנה מספרים לי סיפורים. מרגילים על אבא שלי, אנשים שלא פגשתי ולא יודע, לא הכרתי אותו. זה קורה בכל מקום, אבל במיוחד במערת המכפלה. נמיד אמרו לי, הרב, אתה יודע, פגשנו את אבא שלך והוא בירך, וכך וכך קרה, ואני אומר להם, היי, רק עכשיו נזכרת לספר, אתה יודע כמה זמן עברו מאז? אז כל שנה, כל שבת אני מגיע למערת המכפלה, אני אומר, אני צריך עכשיו להפעיל את שרירי הזיכרון. כל סיפור שמספרים לי, אני עושה לעצמי סימן, שמוצא שבת שאני ירשום אותו, מיד שאני אשכח אותו. באמצע השבוע הרב מיד מוציא הקלטה. כן. אבל אני אומר, זה פשוט אתה בא לשם, אנשים מתעוררים בקדושה. כל הכוחות הקודש שבתוכם מתעוררים. אנשים חושבים שאתה בא לבקר את אברהם במערה. זה טעות. אתה בא להצמיח את כוח אברהם שבתוכך. את באה להצמיח, את באה להצמיח את כוח שרה שבתוכך. יש בתוכך כוח אברהם, כוח שרה, כוח יצחק ורבקה. לקוחות שבתוכנו, ולא כוחות שהם מחוץ לנו. אנחנו באים לפגוש אותם. הם בתוכנו ממש. בתוכנו ממש נמצא הכוח של אברהם, בתוכנו ממש הכוח של שרה. בתוכנו ממש כל הכוחות האלה נמצאים. כל החסד, כל הגבורה, רואים אותה. אבל זה הכוחות, כשאתה בא למערה, אתה נהיה אחרת. אתה נהיה יותר אברהם, אתה נהיה יותר שרה, יותר יצחק, יותר גבורה, יותר חסד, יותר חלק ומשפט. כל כך נכון. יותר גדול, כתוב, אברהם יהיה לגוי גדול ועצום. נכון? כך כתוב עליו. כן. אז פתאום אתה בעצמך מרגיש יותר גדול ועצום. אבל אנחנו... שהייתי בן 9 ועלין לארץ הרב.
אז ביום נחתנו בארץ ביום חמישי בצהריים, ולקח הרבה זמן עד שמילאו את כל התפסים והכל בשדה תעופה עליה שנתקבל כעולים פה. ואז לקחו אותנו שתי טנדרים לקדומים, לשם עלינו, לאשקובית בקדומים, וישבנו שם לארוחת ערב אצל אחת המשפחות שם, משפחה מאוד נחמדה, שקיבלו אותנו לארוחת ערב. ואז אבא שלי אמר לנו, טוב, צריך ללכת לישון מוקדם, זה היה תדבב תמוז, אמצע הקיץ, צריך ללכת לישון מוקדם, כי מחר בבוקר יש טנדר שבא לקחת אותנו. אמרנו, מה זאת אומרת? רק הגענו. אז ההורים שלי אמרו לנו, היינו ארבעה ילדים אז, ההורים אמרו, תשמע, אנחנו לא יכולים להיכנס לשבת בארץ ישראל, בלי להיות בכותל, בקבר רחל ובמערת המכפלה. יום הראשון שבו דרכה כף רגלם של הוריי ושלנו בארץ. ההורים שלי מעולם לא היו בארץ לפני שעלו לארץ. מה? ככה? ככה. מניו יורק, מחו את הבית בניו יורק, עלו לארץ. בחיים לא היו פה לפני. ואין לנו משפחה פה, אין לנו כלום פה. ישירות מניו יורק לקדומים, שקדומים קיבלו אותנו ממש בזרועות פתוחות, ממש בהמון אהבה. ורזי לוי מסיע אותנו עם טנדר וולקסווגן כתום מהשקובית בקדומים לשלושת המקומות האלה, וזהו, חזרנו הביתה. ואז אבא שלי אמר, זהו, עכשיו אתם מבינים שאנחנו לא בניו יורק, עכשיו אתם מבינים שאנחנו בבית, הקבר של סבא וסבתא הוא פה. וככה נכנסנו לארץ ישראל. וממש אני... ידעתי בעברית? לא ידעתי מילה בעברית. לא זוכר מילה. מה זה? אני יודע, אני זוכר שישבתי מחוץ לבית שלי, ושיחקתי בגולות בחול, כי זה כמו שהיה לנו מתי שזה, הליפט עוד לא הגיע מחול. ועובר לידי אופניים, עם... בחור חמוד בגיל שלי, יאיר מרדכי, לאחר מכן התגלה לי מזה, הוא מתחיל לדבר איתי בעברית, לא מבין כלום. מה קראתי לאמא שלי שהייתה באשקובית, יוצאת החוצה ואומר, אמרתי, אמא, what does he want from me? אז היא מדברת איתו איזה כמה שניות, והיא אומרת, לא, הוא רק רוצה לדעת מה השם שלך. זה רמת העברית שידעתי. לא ידעתי ששואלים אותי מה השם שלי, איך קוראים לי. וזהו, בזכות זה שעברנו ליישוב עם המון המון ישראלים ובלי אמריקאי בכלל, למדנו הרבה מאוד עברית, ברוך השם. אבל זה היה החיבור הזה לרחל אמנו, לאברהם, לשרה, ליצחק, רבקה, יעקב ולאה, שבאמת חיבר אותנו לארץ ישראל. אני לעולם לא אוכל להודות להורים שלי מספיק על זה שהעלו אותי לארץ, ולעולם לא אוכל להודות למספיק על זה ששמו לי מצפן נכון ביום הראשון כבר פה בארץ. בטח. אז יש את התיאור הזה בגמרא על כך שאליהו הנביא מעורר את האבות כל פעם כדי להסתדר לעם ישראל, נכון? כן. התיאור הזה. וכשהוא מעורר את שלושתם ביחד, אז משיח מגיע. כשמעוררים אחד אחד, אז מביאים משתים שפע וברכה לעם ישראל וכו', והתחדשות. זה כוחו של ראש חודש, יש פה כאילו לעורר כוח גאולה. אבל שלושתם יחד, כל פעם שאני מגיע למערה, אני אומר לעצמי, המדהים להתפלל במערה, והמדהים במערה תמיד זה היחד. ופתאום אתה יש לך כמו ברקות האלה, לפעמים בלי יותר, צפוף, מניין מפה, מניין משם, זה היחד, רואים את בסליחות, א' בסליחות, נכון שהרמוד חליהו התחיל במערה, וב' בהלל, בהלל בסוכות ובפסח. אבל אני אגיד לך על השבת חיי שרה, זה מדהים, אני כל פעם פוגש אנשים שתדעת על ה... אתה לא יכול לזכור את כולם, כי רב אתה פוגש אלפים. וכל שנה, הרב, אתה זוכר אותי משבת חיי שרה בחברון.
כנראה שכן. כמו שאני זוכר אותך מעמד הר סיני. כמו שאני זוכר אותך מעמד הר סיני. אבל המציאות הזו, מציאות אמיתית. זו מציאות שבה אתה מגיעים כל עם ישראל, אתה נראה שמגיע לשם חסידים כאלה וחסידים אחרים. זוכר שפעם הייתי שם חסידי קרלין. בגבעת זאב. אני לא יודע מאיפה בגבעת זאב, אני יודע שהם היו במערת המכפלה. הרבה שלהם גר בגבעת זאב הרב. כן, כן, אני יודע. פעלו בצעקות ובזה, ובכל הקולות. אני בחיים הסבלתי ככה, אמרתי, צלבא ואימא, כל אחד מרגיש בבית. אתה רואה את כל הגוונים של עם ישראל מגיעים. חסידים כאלה וחסידים אחרים. ברוך השם. מי קמך ישראל הרב? באמת, מי קמך כישראל? לא, באמת, זה... אסור לקחת כיבור מאליו, אנחנו רואים עם ממש גיבור, מלא תורה, מלא קדושה, מלא אחווה, מלא אכפתיות, מלא... תשמע, הנה, קיבלתי הבוקר עוד מייל. משפחה פגשתי בלוס אנג'לס שבוע שעבר. אבי, אל תשכח, רוצים לעזור בתחום הזה והזה, אל תשכח אותנו. אנחנו מאוד רוצים לעזור, תגיד לנו איך. אנשים שבאים לארץ, ישבתי בטינק, שתי משפחות באות לארץ, המשפחות רוצות לדעת לאיפה אפשר להתנדב. בוא תגיד לי מה אפשר לעשות, אנחנו מגיעים, רוצים להתנדב. רק תביא לנו מקומות. רוח מדהימה. יש סקר שעשה אותו אידו ליברמן. יש סקר שעשה התפרסם וגם סקר דומה עשה מומי פילבר. על השינויים שקורים בחברה הישראלית. זה מדהים. לא ראיתי את זה. לא ראית? זה פשוט, אני ממליץ לך להביא אותו לתוכנית הבאה. הוא כותב בסקר שלו, מה? אוקיי, יאללה, נביא את מומי פילבר. הבאנו אותו פעם לפני הבחירות. כן. והוא היה בול. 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 אז הוא כותב עידו ליברמן, הוא כותב שבסקר שהם עשו, על השינויים שקורים בעם ישראל ועל שמחת תורה. אז הוא כותב שמה ש35% כמדומני הם הפכו להיות יותר דתיים, יותר מאמינים, יותר מתחזקו בתורה המצוות, 3% יותר נחלשו, השאר באותו מקום, ו51% יותר ימנים, 6% יותר סבלנים, והשאר באותו מקום. עכשיו אני אמרתי לעצמי, 35% וכמה זה במיליונים? ויותר מ2 מיליון אנשים, נכון? 2 מיליון אנשים בעם ישראל התחזקו ברוחניות, התחזקו באהבת השם, התחזקו בקיום מצוות, התחזקו 2 מיליון אנשים. וגם אנשים שלא השתנו, כמו שכמוני וכמוך, כמו רוב המאזינים. אז זה לא השתנו. בטח השתננו. התפילה של היום... לא את התפילה, כל תפילה שלי תפילה אחרת. בטח השתנתי. אז זה לא השתנתי. השתנתי מאוד. אנחנו כולנו משתנים, כולנו מתחזקים, כולנו מתעצמים. 35% השינוי הוא המובהק. פתאום לא הייתה מדליקה נרות, עכשיו מתחילה להדליק נרות. לא היינו דורקות השחר, כן לא מדליקות השחר. שינוי פיזי, שינוי מוכח, ניכר. אבל השינוי הזה הוא שינוי מדהים. אנחנו, זה הרוח שמשתנה בעם ישראל. ושוב, זה רוח שמשתנה, כמו שרמב"ם כותב, זה רוח שמשתנה בעקבות מסירות הנפש של החיילים. מסירות הנפש שלהם, היא המסירות עושה שינוי בעם ישראל. אי אפשר להתעלם ממנה. ואנחנו, כולנו צריכים לקחת את הרוח הזאת ו... לתת לה עוד צעד קדימה. יאללה. כמה צעדים אחרונים לגאולה השלמה הרב. אמן. חייבים. אני חושב שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו באמת להיות מאלה ש... עוזרים. עוזרים לעם ישראל לצמוח. להיות צמח דוד עבדך. בעירת עצמך. כוח דוד המלך, רוח דוד המלך,
שצומחת בתוכנו, שצומחת בתוך כל אחד מאיתנו. היא רוצה שהקדוש ברוך הוא מהרה יצמיח אותה, וגם באחר משהו בחוץ לארץ, שאתה, כמו שאתה מספר מהווי, זה צומח גם בתוכם. בטח. שהרוח הזאת שצומחת בתוך עם ישראל בכל מקום שהוא, תביא גאולה לנו, תביא גאולה לעולם כולו. אמן. שתהיה באחר גדולה לכולם. שנזכה באמת שכל הפצועים, כל הרוח הגבורה של הפצועים, של האלמנות, של הצדיקים, של הלוחמים, של ההורים, כל הרוח הזאת שכבשו את רחמיהם לעשות רצונך בלבב שלם, כמו אברהם אבינו. כן, יכבשו רחמיך את כעסיך, ויגולו רחמיך מלבביך, תתנהג עם בניך, מנהלת החסד ובנות הרחמים, לפני ולפנים משורת הדין. והתפילה הזאת, אנחנו מתפעלים אותה בבוקר, אני תמיד מוסיף שם את, את אלה של דורנו, לא רק של אברהם אבינו. שמכוח אברהם אבינו, הם כבשו את רחמיהם, למען שמו באהבה. אמן. אמן ואמן הרב. תודה רבה הרב. של כוח גדול תמיד על דברי החיזוק, על להכניס אותנו לקונספציה נכונה. של כוח גדול. צריך להגיד תודה למיכאל אנקרמן שהיה איתנו היום, של כוח גדול לך. הרב, אנחנו נזכיר למאזינים שלנו שהרב נמצא ברדיו גלי ישראל כל יום חמישי בלילה בין 10-11, ובגלי ישראל ביום חמישי, ביום שישי בין 12-1. ביום חמישי בלילה, כמו ששמעתם עכשיו, תוכנית אקטואליה יהודית, אקטואליה מזווית יהודית, וביום שישי תוכנית חיים כהלכה, שבו מורנו ורבנו הרב שמואל אליהו רבן של צפת עונה על שאלות של מאזינים, גם ב-SMS'ים, גם בוואטסאפים וגם בעלייה לשידור. כולם מוזמנים להאזין מחר, כמו כל יום שישי וכל ערב חג, בשעה 12 כאן ברדיו גלי ישראל. אני אבי ברמן מאחל לכם לילה טוב, בשורות טובות, שנשמע בשורות טובות לעם ישראל, גאולה שלמה. תודה רב, לילה טוב.